שבט מורשה. זה השם החדש לשבט החדש. מורשה, בעצם השם מבטא את כל מה שאנחנו רוצים. מורשה נאמר ביחס לשני דברים, ביחס לתורה וביחס לארץ ישראל. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, וארץ ישראל, ונתתי לכם מורשה ביחס לארץ ישראל. אז שני הדברים האלה הם בעצם שייכים לדברים שהם נשמת אפנו, הם בעצם השאיפות שלנו שאנחנו רוצים להגשים אותן. ואין כמו השנה, דווקא השנה, שאויבים במיוחד רוצים לפגוע בנו, אז אנחנו מכריזים את אמונתנו הנצחית. הקדוש ברוך הוא זה שנתן לנו את התורה, והקדוש ברוך הוא זה שנתן לנו את ארץ ישראל. והתורה היא נצחית, היא מורשה לנצח. ארץ ישראל היא נצחית, היא מורשה לנצח. יש דברים שהם חולפים, יש דברים שהם עוברים, ויש דברים שהם נצח. ועם ישראל הוא נצחי, ותורת ישראל היא נצחית, וארץ ישראל היא נצחית, והקשר ביניהם הוא נצחי. כי בחר השם בציון איבה למושב לו, כי יעקב בחר לו יה ישראל לסגולתו, ומתוך כך כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב.